מרים הנביאה דיברה במשה רעיה מהמנה. מרים הנביאה, עם מי דיברה? רק עם אחי אהרון, אף אחד לא. ומרים הנביאה הייתה יותר מבוגרת ממשה רבנו. אף על פי כן, אז קרה מה שקרה לה. אז אומר רש"י, ואלה המרגלים ראו ולא לקחו מוסר. מה אתם לקחו מוסר? יגידו, את דיברת על משה רבנו, מה הגיע עונש? אבל אנחנו מה מדברים? על ארץ ישראל, על מה שאומרים, ארץ לא שווה כלום. אז מה, למה הם צריכים ללמוד ממנה מוסר? הם צריכים ללמוד מהמוסר שארץ ישראל קדושה. ארץ ישראל יש לה מעלה מיוחדת וחשובה. ועל כן באה התורה והצמידה את הדבר הזה לעניין של מרים הנביאה. שנה חלפה לברכיים תהא השם.